נשמע בועז בן מירה. ממזיין עמוד ב' כן. רוצה לאכול. השאלה איך הוא מתנהג אצלך בבית. אתה מדבר ביום שבת הוא בא? ביום שבת? איך הוא מתנהג עכשיו שהוא בא לך בשבת? איך הוא מתנהג כשהוא בא אליך בשבת? הוא לא עושה כלום, מה הבעיה? מי אמר שלא יתת לו? הוא אמר משהו אחר עכשיו. הוא לא מברך. לא רבה. יוסף בן חנה. למה אמר לא לתת? למה לא לתת? למה לא לתת? הוא לא אמר סיבה? לא. עכשיו הגעת. עכשיו אתה מצליח להסביר נכון? לא, אתה מדבר על יום חול, בשבת. נאמר בתורה, אך אשר יאחל לכל נפש הוא ידוע יעשה לכם. לכם ולא לנוכרים. נכון? מה הכוונה? אסור לי לבשל עבור גוי ביום טוב. נכון? אומר לך אותו דבר. מחלל שבת דינו כגוי. לכן, לתת לו לאכול מה שיש לי מבושל, גם לגוי מותר. אז גם למחלל שבת מותר, אבל לבשל לגוי אסור. אז לבשל גם ליהודי. מחלל שבת, גם דינו כגוי. לעניין זה, כמו לכל העניינים, דינו כגוי, גם לעניין זה דינו כגוי. זו בעיה. כמו שמרבה לגוי אסור. לא, רגע. תביא לי רמב״ם רגע. רמב״ם, זמנים. נקרא לך רמב״ם. בוא נראה מה מרן אומר לגבי, מה הוא כותב לגבי גוי ולגבי יהודי. לא, אם אתה מתכוון לעצמך אין לך בעיה. אם אתה מתכוון לאורח הגוי אסור. זה מה שאתה מתכוון לומר, מלא אישה קדרה, בשר, אף פי שהיה צריכה ללכת תיכה אחת. זה אתה מתכוון. זה מתכוון לעצמך. אבל, אין, הנה אומר הרמב״ם, אין אופים ומבשלים ביום טוב כדי להאכיל גויים. שנאמר, הוא לבדו יעשה לכם.
לחם לא לגויים, לחם לא לכלבים. לפיכך, מזמנים את הגוי בשבת, ואין מזמנים אותו ביום טוב. אסור להזמין אורח גוי בשבת ביום טוב. סליחה, אסור להזמין אורח הביתה בחג. למה? אפילו אם הכנת כבר אסור, למה? שמא ירבה בשבילו. אסור. אבל... אסור, אם הוא מרבה לגוי אסור. אבל אם בא הגוי מאליו, בלי שהזמנת אותו, בא אליך הגוי הביתה, אוכל עמהם מה שהם אוכלים, מה שכבר הכינו. זהו, אז אין בעיה. אז אין אסור להכיל לגוי, ואין אסור להכיל מחדש שבת. האיסור לבשל בשבילו. אז לכן אומר, לכתחילה, אסור להזמין גוי הביתה ביום טוב. בשבת כן, ביום טוב לא. ואסור להזמין מחלל שבת מאותו סיבה. אבל אם הוא בא, תפדל, שב תאכל איתנו. מה שיש. מה שיש תאכל. הוא לא יכול להגיד, הוא לא, יש לך בעיה, אם אגיד לך, אפשר לקבל כוס קפה? ואין לך מים מוכנים, אתה צריך להטיח מים בשבילו, אז הוא בעיה. בסדר, אבל הוא אורח, הוא רוצה להרגיש אורח, אתה הולך להכין לו. זה מה שאמר הרב. אליהו, זה מה שהרב אמר. אין דבר כזה. הבנת? אתה אומר שדיברת לגבי יום טוב, נכון? שבת אין בעיה, מותר להזמין גוי בשבת, מותר להזמין גם מחלל שבת בשבת, כי בשבת אין חשש שמא ירבה בשבילו. כן? עכשיו, ביום טוב, כיוון שאנחנו מבשלים, פה יש גזרה דרבנן שמא ירבה בשבילו. אפילו אם אני מזמין אותו ואני מכין, לא מוסיף נגיד, לא מוסיף בשבילו. עושה סיר מרק, לא עושה חשבון כמה ארוחים יש, ממלא סיר מרק. אז יש גזירה שמה ירבה, כמו שאמרתי, מה זה גזירה שמה ירבה? שמו יבוא, איך אפשר לקבל כוס קפה, ואתה עושה לו כוס קפה. זה הגזירה דרבנן, לכן לא יזמין. ואם יזמין, יאמר עוד שמה, אנחנו לא מכינים היום. מה שיש, אוכלים. יחפש דרך איך לי, באינטליגנטיות. אלא אם כן הוא יודע טוב הלכות, הוא יודע איך מתנהגים אליו, ואז הוא מחפש אותך איך אתה תתייחס אליו. זה ודאי, כן. עכשיו הוא מדבר לי, כן? מה אתה אומר? נו. בטח. אסור לה, אבל אז לא. אז שיכין לבד לעצמו, שאני יודע איך יעשו, יעשו יבשלו מערב יום טוב, אבל הוא ימצא הבית כבר, אז תנו לו, תן לו משהו מוכן. לא הזמנת אותו במיוחד. כן? לא, ביום טוב מי שבת? מי שבת שבת? שבת מה פלושה? ביום טוב מותר, למה עשו? לא קומקום, להרתיח אש על הגז. נדליק את הגז עם גפור, מאש לאש, מה הבעיה? כן. עכשיו הוא מעורר שאלה אחרת, אתה שומע אליהו, הוא מעורר מה הדין לגבי הברכה. מרן כותב שאסור לתת ליהודי דבר מאכל אם אתה יודע בו שהוא לא יברך. אלא אם כן הוא עני. מסביר המפרשים את דברי מרן, מה זה אלא אם כן הוא עני? אם הוא עני, אז יש מצוות צדקה. אני, אני בדעת. יש ספק, עכשיו כשיוצא לו לאכול, אני מקיים מצוות צדקה. בספק לי אם יברך, אם לא יברך. לכן אין ספק, מוציא מדי ודאי. עכשיו, המקור להלכה הזו נאמרה בגמרא בחולין. שם כתוב שאסור לתת אוכל למי שלא נתן ידיים. זאת אומרת כך, נטיית ידיים שתקנו לנו חכמים, תקנה על האוכל. לכן, אדם שמאכיל מישהו,
צריך שהאוכל איתו ידיים, והמאכיל לא צריך איתו ידיים. ואסור לאוכל לתת אוכל בפה, אסור למאכיל לתת אוכל בפה של האוכל, אם הוא לא נטל ידיים, עובר בלפני עיוור. באו הראשונים, למדו מכאן שאותו דבר, אסור לתת אוכל למי שלא מברך. הבח הוא מחלק, ואומר כך, כשאני לוקח דבר מאכל, שם בפה של אדם שאותה ידיים, אני ברגע הזה, אני יודע בוודאי שאני מכשיר אותו בידיים, אני עושה את העבירה. אבל כשאני נותן אוכל לבן אדם, והוא אוכל לבד, מה קשור אליי? נתתי לו אוכל, והוא אוכל יאכל את זה. לכן אומר הרבך, אין בזה לפני עיוור. כן, אני לא נתתי לו, לא עשיתי לו בפה. מה יש לי אם הוא יאכל אחר כך? כשאני שם לו בפה, ואני יודע שהוא לא נתן לי ידיים. אז אני אומר עוד הפעם, הסברתי את המקור, וממנה אני בא ללמוד מה אתה הלכה. המקור מהגמרא, לגבי נטיית ידיים. והפוסקים למדו לגבי לתת לבן אדם לאכול בלי ברכה, ביד, לא בפה. אז מרן כן הבין ללמוד מזה, אבל הוא חילק בין עני לעשיר, בין ודאי לספק. שאם נותן לעני, ולא בוודאי שהוא לא יברך, יש פה... ספק אם יברך, ספק לא יברך. במצווה ודאי אני מקיים. לכן אין ספק מוציא מדי ודאי. מדבריו, מדבר מרן משמע, שאם ידע בוודאות שלא יברך, אסור לתת לו, אפילו לעני. הבא חולק, הבא אומר, כל מה שהגמרא דיברה, זה דיברה, לשים אוכל בפה למי שלא נתן ידיים. וגם לשים בפה אוכל למי שלא מברך, גם אתה צודק. אבל לתת לו ביד, אני נותן לו ביד. אחר כך מותר עליו לברך. לא בירך, בעיה שלו, לא בעיה שלי. עוד פעם, לפני עיוור זה שאדם עושה מעשה בידיים. לפני עיוור זה שעושה מעשה בידיים. לפני עיוור זה שעושה מעשה בידיים. לא עושה מעשה בידיים, זה בעיה שלו. קוף סמך זיין. פעם ראיתי מאמר של הרב רבי אליהו אברג'ל, הרב של בקעה. הוא היה דיין בבאר שבע. אז הוא אומר כך, פעם היה אספת רבנים בפתח תקווה, הוא היה דיין בפתח תקווה גם כן, והיה הרב הראשי של פתח תקווה, קראו לרבי אליהו מלכה. רבי אליהו מלכה דיבר עם כל הדיינים, הוא אמר, אין תפקידנו הדיינים רק לסדר גיטין, התפקיד שלנו לעשות שלום בית. כך טען הרב. אחד הדיינים היה שם רבי שמשון שמחה קרליץ, הוא אחיין של החזון איש, בן אחיו, הוא היה גם דיין. אז הוא אמר, רגע, תלוי באיזה זוג מדובר. אם זה זוג ששומרים מצוות וחיים בטהרה, נעשה להם שלום בית. ואם אנחנו נעשה שלום בית לזוג שחוטאים, שהם לא שומרים טהרת המשפחה, אז אנחנו עוברים בלפני עיוור, נותן מכשול. כולם מסתכלו עליו ככה, מה הוא מדבר? אמר, מה אתם מתפלים? פעם אחת היה אדם אחד בבית האסורים, והחזון איש היה בכוחו לשחרר אותו מבית האסורים. אז בואו לחזון איש, שיפעל בעניין. חזון איש שאל מיד שאלה, הוא שומר טהרת המשפחה? אם הוא שומר, אני אשלח אותו לאשתו, אבל אם הוא לא שומר, אני אשלח אותו שיקשל בעבירות, שישאר בבית הסוהר. ככה אמר חזון איש. חזון איש אמר, טוב, זה ההקדמה. אבל אחר כך הרב אליהו אברג'ל, הוא הלך בכיוון אחר. הוא אמר, גם מה שמרן כתב בשולחן ערוך, שלא ייתן לאכול לאדם שלא מברך, יש הבדל בין, כך אחד מהפוסקים אומר, בין שמש, שם מדובר שהשמש, למי יותנים אוכל בפה? כל אחד יאכל עם המזלג, אלא מדובר פה בשמש. שמש אצל בעל הבית. שמש אצל בעל הבית, הוא עובד כל הזמן, אין לו זמן לאכול. אז הוא עובד, נותנים לו בפה. תגיע איתו ידיים, הוא כפוף לדעת בעל הבית, הוא לא יתנגד, הוא יסכים.
אבל כשאתה בא אליך, אני הביתה, תשמע, אתה רוצה? תברך, לא הביתה לך. לך, אל תעשה טובות. תפסיד את המצווה. זה כתב אחד הפוסקים. אז אומר אותו דבר בענייננו. היום שהרבה מעם ישראל רחוקים מתורה, בכלל מבקש רק כוס מים. תגיד לו, אתה רוצה כוס מים? תברך. לא תקבל אם לא תברך. מה יגיד לך? אל תעשה טובות. ואז מה? הוא ישנא את הדת יותר, אתה מרחיק אותו. הוא אומר, הברכה היא דרבנן, ואילו השנאה שיכולה להיות, והריחוק מהתורה, הוא אומר כמה עבודות יוצאת מזה, ואז הפסדנו הרבה דברים, בגלל שאתה עומד לו כך. זה אמר בשם הרב רבי שלמה זלמן אוירבך. אז הוא אמר אותו דבר בענייננו, אם אנחנו הדיינים לא נקדש מי שהוא לא שומר טהרת המשפחה, אז מה הם יעשו? ילכו לקפריסין, יעשו שם נישואים. ילכו לרבנים רפורמים. והתרחקו יותר, ואז אוי ואבוי מה שיהיה פה, אנדרלמוסיה. אז ודאי ראוי שבאמת, כן, הדיינים יקדשו אפילו אנשים שאינם. אז הוא אומר, אם הרבנים, אז זה מה שהוא טוען. אם הרבנים לא יעשו סידור קידושין, אז מה, איך זה יראה המדינה פה? אז מה יהיה? רגע קידושין, ככה יהיה, מה יהיה פה? הפקר מוחלט. אין דרך למוסיה. טוב, יש מי שאומר כמוך, אבל זה בגדר הלכה ואין מורים כן. אבל כתחיל, אבל אולי צריך שיהיה פה סדר. למה? השם ישמו. תראה, עוד פעם, הוא שאל שאלה, שאלנו שאלה, התחלנו בשאלה הראשונה. האם אפשר להזמין הביתה מחלל שבת? זו השאלה. אתה יכול להזמין מחלל שבת? לא, אני שואל, אני שואל אותך שאלה. להזמין הביתה מחלל שבת, שבת מחלל שבת גם חייב סקילה. אותו דבר, זאת אומרת, לא נזמין מחלל שבת הביתה? זה מחלל שבת לא תכנס אליי הביתה. יש דבר כזה? יש מי שאמר את זה? לא. אז כל אדם שהוא בעל עבירה, מצפים ממנו, תראה, אם הוא יהיה אפיקורוס, מומר, עובד עבודה זרה, זה כבר, איך אומרים, יצא מקרי ישראל. אבל בעל תאוות, זה גם שאני אומר מחלל שבת, זה מתוך תאווה. יש ארבעה סוגים של מומרים. כותב מרן, מומר אחד, מומר לחלל שבת, מומר שני לעבוד עבודה זרה, מומר לכל התורה כולה חוץ משני אלו, ומומר רביעי, כל אלה שלושה לתאבון. הרביעי זה מומר להכעיס אפילו בדבר אחד. מומר להכעיס בדבר אחד, זה כבר יצא מגדר ישראל. מה שהזכרנו בגמרא, אוהב לפרוק, שונא יותר מצווה בשונא. מכירים את הגמרא הזאת? מה הכוונה? יש לנו שתי מצוות בתורה, פריקה וטעינה. מצוות פריקה קודמת למצוות טעינה. למה יש בצער בעלי חיים? החמור רובץ והמסע עליו. ומצוות טעינה, אין בצער בעלי חיים. המסע נפל מעל החמור. החמור מצדו יישאר ככה עד מחר בלילה. לא אכפת לו שיישאר ככה. אז אין צער בעלי חיים. לכן התורה אומרת, מצוות פריקה קודם מצוות טעינה. ונאמר בתורה, כי תראה חמור שונא אחת. רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. מסבירה הגמרא, וכי מותר לשנוא יהודי, תרצה הגמרא, מדובר באדם שראה חברו שעבר עבירה והתראה בו. והוא לא שומע לך, לא מקבל תוכחה. אז זה מצווה לסנותו. לא כתוב פה בעבירות חמורות, כל עבירה. אם אתה מוכיח אותו, והוא לא מקבל, אז הוא רשע, נמצא לסנותו. אף על פי כן, מצווה לעזור לו. אומר מרן למה? כיוון שומע הקדוש ברוך הוא, כי לא יחפוץ במות הרשע. כי אם בשוב רשע בדרכו וחיה. ולכן...
אולי. כי בשביל דרכו בחיה, ולכן מצווה לעזור לו. אלא אם כן, שימו לב מה מוסיף מרן. אלא אם כן, אינו מאמין בעיקרי הדת. אם הוא אפיקורוס, שכופר בדברים יסודיים, כופר בתורה מן השמיים, וכופר בייחוד השם, אז זו בעיה גדולה. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל בדברו. תראה אליהו, אתה מדבר על האנשים של היום. אנשים של היום אין לנו אפיקורסים. אצלנו כולם בורים ועמי הארץ. לא משנה, הוא בור, הוא בור, לא יודע מה זה. זה נקרא בור, בור, לא יודע כלום. אליהו, תשמע מילה אחת. אמר פעם אבני גרשל, שמעתי פה למעלה הוא דיבר. אמר פעם לאחד שאמר לעצמו שהוא אפיקורוס. אמר לו, באלוקים שאני מאמין בו, אתה לא כופר בו. אתה לא מכיר אותו. לא לימדו אותך מי זה אלוקים. תלך תלמד בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. אחרי שמר כל חמישה תורה, ותביא, תגיד שאתה לא מאמין, נו, אני אתייחס אליך, עכשיו אתה לא יודע כלום. מי זה אלוקים? מי ברא את העולם? לא יודע. אתה שומע הרבה חילונים שאומרים, אני לא הולך לסמינר, למה? אני מפחד שיחזירו אותי בתשובה. הוא יודע. הוא יודע שהוא הולך בדרך לא נכונה, הוא יודע מה זה יהדות, מה זה, כלום הוא לא יודע. כלום, שום דבר. היה, לפני כמה שבועות, שמע דבר מעניין. לפני כמה שבועות היה בסיפור בזה אלון, שבחורים חרדים התגייסו לצבא. היה גדוד שלם של חרדים. ושבוע הראשון שהם התמרו, הוא הכביד את עולו עליהם, הכוונה בתירות, בשבוע הראשון הוא נתן להם תפקידים קשים מאוד. הוא ראה שהם רוטנים ורוגזים ככה. טוב, הגיע שבת, הלכו לחדר האוכל. הלכו לחדר האוכל, עשו קידוש. אחרי הקידוש, כולם קמו ויצאו החוצה. הוא היה בטוח שהם עושים מרד. אמר בדעתו, כנראה שהם זוממים ביחד לעשות מרד. הוא אמר, מה אני עושה עכשיו? אז הוא הרקים קול צעקה. פקודה, כולם לחזור למקומות. אמרו לו, אנחנו יותר ידיים. לא יודע שעושים ידיים אחרי הקידוש. מה זה בור מעם הארץ? שחודש אחד, אמרו לו, עכשיו היום ראש חודש, שחרית ייקח יותר קצת, 10 דקות יותר ייקח שחרית. בחודש הבא אמרו לו, תשמע, החודש, יומיים ראש חודש. אז גם ביום השני ייקח עוד 10 דקות. אמרו, תפסיקו לעבוד עליי, תגידו שבוע הבא שלושה ראש חודש? זה מה רצות. תראה איזה בורות. אתה מבין עד איפה מגיעים? עוד סיפור אחד, שמעו. באו להתפלל שחרית בבוקר, אז אמרו עוד לא התפללו שחרית. טוב, אז תתפללו. אבל עוד לא הגיע הנץ. תעשו טובה, מאיפה אני אביא לכם נץ? חושב שזה אדם צריך להיות איזה נץ אחד. כן. יפה מאוד. כן. אוחזים דף מ"ז עמוד ב'. מ"ז עמוד ב', 3 שעות לפני הרחבות, נן. עד אחד אומר ראיתי ואחד את ההורג, ושניים אומרים לא ראית, היו עורפים. האחד ואחד היו עורפים. תיובתא היה אחד ואחד, לא היו עורפים. תיובתא דרך רבי חייא. שבוע עכשיו למדנו מחלוקת, מה יהיה הדין כשעד אחד אומר ראיתי את ההורג, ועד אחד אומר לא ראיתי. האם מאמינים לשני לסתור את הראשון,
להביא את זה למצב של ספק, ואז אם ספק הוא, אז צריך להביא עגלה ערופה. מה דה מאחד אמר? לא. כיוון שעד אחד שאומר, הייתי את ההורג, נחשב כשניים. ואחד שסותר אותו, לא יכול לסתור אותו. לכן, כיוון שאין כל מקום שאין מן התורה עד אחד, הרי כאן שניים. ואין דבריו של אחד במקום שניים. לכן, אם יש אחד שאמר, ראיתי, ואחד אומר, לא ראית, מאמינים לעד שאומר, ראיתי, ולא מביאים עגלה ערופה. ויש מי שחולק מרבי חייא. הגמרא מקשה רבי חייא מכאן, מה כתוב כאן? במשנה שלנו, עד אומר ראיתי, ושניים אומרים לא ראיתי, לא ראית. היו עורפים, משמע דווקא שניים אמרו לו לא ראית. אבל אם אחד אמר לו לא ראית, תנן, עד אחד אומר ראיתי את ההורג, ושניים אומרים לא ראית, היו עורפים. אחד וחד, לא היו עורפים. קושייה רבי חייא, תיוב תזר רבי חייא. מקשה הגמרא זה אולטה מכאם הסיפה. שניים אומרים, ראינו, ועד אחד אומר, לא ראיתם, לא היו עורפים. אחד וחד היו עורפים, פה תהיה סתירה. אתה אומר, שניים אומרים, ראינו, ואחד אומר, לא ראיתם, לא היו עורפים. משמע, אם אחד אומר, ראיתי, אחד אומר, לא ראית, עורפים. אז פה דייקת מהרישה שלא עורפים. בסבא כן עורפים. אלא מתניתין כולה בפסולי העדות. וכדי רבי נחמיה, זה אמר, כל מקום שומע תורה עד אחד, הלך אחר רוב דעות. ועשו שתי נשים באיש אחד, כי שני אנשים באיש אחד. זהו. הוא אומר, כאן המשנה מדברת, ללמדנו, שכל מקום שומע תורה עד אחד, אז לא צריך דווקא עדים כשרים, הכל כשרים, גם אישה כשרה. לכן הוא אומר, עשו שתי נשים באיש אחד, כשני אנשים באיש אחד. ואיכא דאמר מכל, איך הדעת עד אחד כשר מעיקרא? אם בא עד אחד כשר מעיקרא, כמו שאמר עד אחד נאמן, אפילו 100 נשים, כאחד דמיין. ואם אחד לא נאמן לסתור, אז כל 100 נשים לא יכולים לסתור את העד האחד. ואחר במעסקינן, כגון דעת האישה מעיקרה. אז באה אישה אחת ואמרה, ראיתי את ההורג. ומאה אנשים אמרו, לא ראית. ותר הצד רבי נחמיה, אחי. רבי נחמיה אומר, כל מקום שמיע תורה עד אחד, עליך חרוב, דעות שימו לב, ועשו שתי נשים באישה אחת, כי שני אנשים באיש אחד. שתי נשים באישה אחת, כי שני אנשים באיש אחד. אחד אומר, ראיתי, שניים לא ראית, מביאים עגלה ערופה, למה? שניים סותרים את האחד. כי נקרא שניים מול שניים. אותו דבר, אישה אחת מול שתיים. אישה אמרה, ראיתי, ושניים לא ראית, מביאים עגלה ערופה. אבל, שים לב, בעיקר דבר הראשון אפילו אמרנו, אישה אחת, שתי נשים מול איש אחד. בפי הקדמה הראשון, אישה אחת שבאה ראשונה, ובאו שני אנשים אחריה, אז סותרים את דבריה, אבל אחד לא יכול לסתור. בפי הקדמה השני, לא. גם בעדות הזו, מול איש, האישה לא נחשבת כעדות. אבל מתי אמרנו שעדות של אישה היא חזקה כשבאה ראשונה? כאשר סותרים אותן נשים. זה מה שהוא אומר. עשו שתי נשים באישה אחת, כי שני אנשים באיש אחד. אבל אישה אחת מול אישה אחת, לא תסתור דבריה. מה שאין כן, איש אחד מול אישה אחת, כן יסתור דבריה. האחרון באיש? כן. מה זה משנה מי בראשון? מי מאמין לי הראשון? מה העניין? שאמרנו, מי התורה עד אחד, מה העד הראשון אומר? אומר, ראיתי את ההורג. זהו. הלידות כזו נחשבת כשניים. עכשיו אומר רבי נחמיה, ולא רק איש, אלא אפילו אישה. ולכן, אם יבואו שתי נשים כנגד אישה אחת, זה יהיה כמו שני אנשים באיש אחד, מצב יהיה ספק. אפילו 100. ולכן, יבואו 100, מביאים עגלה ערופה. אבל אם התורה הכירה את האישה לעדות, כן.
אם, זה משהו מחדש. לפני, גם כשאמרתי לך, שישה נאמנת, אבל לא כנגד איש. כך הוא מבין שהתורה נתנה כוח לעדות של האיש, כמו שבכל ענייני התורה אתה אומר איש נאמן ואישה לא נאמנת. פה אני מאמין לכל איש יבוא להעיד גם לאישה, נכון? מתי? כשהיא לא נסתרת על ידי עדותו של איש. גם בעדות כזו, האיש נחשב... מה זה? כך רבי נחמיה מסביר את התורה. כל זה רבי נחמיה מסביר את המחלוקת שלה, את החילוק הזה, נקרא לך עוד הפעם בפנים. לפי איקא דאמרי השני, תשמע איקא דאמרי השני. איקא דאמרי, כל אחד דעת העד אחד כאשר מעיקרה, אפילו מאה נשים כאחד דמיין. גם פה בעדות הזו, איש אחד מול מאה נשים, הם כולן נחשבות כאחד. אבל, כשבאו שתי נשים, אישה אחת בעיקרה, כל אחד דעתה, עד אחד מעיקרה, אפילו מאה נשים כאחד דמיין. אך המעסקן לא שבא אישה מעיקרה, באה אישה ראשונה, ותפרש רבי נחמיה כך, רבי נחמיה אומר, כל מקום שמיין תורה עד אחד, כל מקום שמיין עד אחד, הלך אחר רוב דעות, ועשו שתי נשים באישה אחת, כשני אנשים באיש אחד. שתי נשים שסותרים אישה אחת, זה כמו שני אנשים שסותרים אחד. אבל שתי נשים באיש אחד, זה כמו אחד מול אחד. כי פלגה ופלגה דמה. מובן? זה ההבדל. גם כשאני אומר מאמינים לאישה בעדות כזאת, אבל לא מול איש. ולכן אם זה אחד מול אחד, ודאי שנאמין לראשון. עוד פעם תחזור מהתחלה? כן. אתה מכיר את הכלל בתורה בדין, בדין עדות? שלא יכול לחזור בית הדין. בדיוק. אבל אין ראייה. מה אין ראייה? אמרנו כלל בידינו. כיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומגיד. עד לעולם אחרי שיצא מבית הדין, כשהוא עומד נוכח בית הדין יכול לחזור בו. יצא מבית הדין לעולם לא יכול לחזור בו מעדותו. אפילו בדיני נפשות. לא מאמינים לו. לא מאמינים לו. לא מאמינים לו. למה? כי הוא היה מפחד. הוא בא להרוג בן אדם, כן? הוא העיד על אחד שחי מיטה, רוצה להרוג אותו. מחר הוא אומר, אני חטרתי, עמיתי פשעתי, אני רוצה לחזור בי. אולי אימו עליו. זה לא דומה. כל עד... אתה עכשיו... רגע, אתה מתחלק חילוקים. כל עדות בעולם, אני סתם לתת דוגמה, אבל כל עדות בעולם יכולה להיות סיבה למה הוא חוזר בו. ולכן קנה בשס. כיוון, איפה אתה יודע, אולי משקר. איך נאמין לו? אולי משקר. תשמע סיפור יפה מאוד. רב משה פיינשטיין היה רב קהילה ברוסיה עוד לפני שהיה באמריקה. הוא היה אברך צעיר, כבר נהיה רב קהילה ברוסיה. והיה איזה מלשין אחד בקהילה, מויסר, כמו שאומרים. מלשין, שהיה מצר לכל ישראל באופן קבוע. מצער את היהודים שם. אז לפני שהבן אדם הזה עמד למות, הוא קרא לחברה קדישה. התחיל לבכות. בוכה, אומר להם, אוי ואי. כמה חטאים הוא חטא בימי חייו, כמה יהודים הוא צייר, כמה הוא פגע ביהודים, מי יודע אם יש לו כפרה בעולם האמת, עכשיו הוא הולך למות. לכן אמר להם, יש לי בקשה עליכם. מה הבקשה? שתקברו אותו בעמידה, כדי שהקבורה בעמידה תהיה לו ייסורים לכפר על העוונות שהוא חטא כל ימי חייו. כך ביקש אותו אדם.
אז הם מה עשו? הכתימו אותו. אולי אבוא המשפחה שלו התנגדו, מה עשיתם לאבא שלנו וזה וזה. הכתימו אותו והסכימו לקבור אותו בעמידה. הרב משה פיינשטיין שמע מזה בצעירותו, אברך צעיר. הוא קרא לחברה קדישה, שמע מהסיפור. מה ביקש מכם האיש הזה? הוא ביקש לקבור אותו בעמידה. אתם הסכמתם? אמרו לו כן, למה לא? בן אדם מסכן רוצה כפרה. למה לא נסכים? אמר להם, אני לא מסכים. לא מסכים. אבל הרב, בן אדם רוצה כפרה. מה אכפת לך שהוא רוצה שקבור אותו בעמידה? אמר להם, יש סדרי קבורה קבועים, אי אפשר לשנות. אני לא מסכים בשום אופן שבעולם שתקבור אותו בעמידה. הלכו אחר בקדישה, התחילו לרנן על הרב, מה הרב הזה מבין, רק עכשיו נהיה הרב, מתערב בדברים שלא שייכים אליו. באדם מזכה רוצה שירותי תשובה, חוזר בתשובה, רוצה כפרה. תן לו, מה יש? טוב. אבל לא הייתה ברירה, זו היה הרב, עשו כמו שהרב אמר. קברו אותו כרגיל. באמצע שבעה הגיעה המשטרה. קראו לחברה קדישה. בואו הנה, תפתחו את הקבר. אנחנו לא יכולים לפתוח קבר, אסור, תפתחו את הקבר. פתחו את הקבר, הסתכלו ככה וככה, הלכו. מה התברר? רשעים על פתחה של גיהנם, הם אינם חוזרים בתשובה. הרשע הזה כל ימי חיה מראה ימי חיה בני אדם של הקהילה שלו, לפני מותו רצה גם כן. מה הוא עשה? הלך ביקש מחברה קדישה שקברו אותו בעמידה. והלך למשטרה ואמר, היהודים האלה ירצו לנקום בי שצייר אותם כל ימי חייהם. הם יבזו אותי, הם קברו אותי בעמידה. תטפלו בהם אחרי שהוא ימות. בוא המשטרה לבדוק. אתה מבין? אז גם זה יכול להיות. כשבאדם בא ואומר, בוכה לפניך, אני רוצה תשובה. מי אמר? מי אמר שהוא רוצה בתשובה? בדין אין ברוח הקודש. לכן התורה קבעה פסק, יקוב הדין תאר, כיוון שיגיד, שוב יחזור ומגיד. גם אם יבכה ויצעק שהוא חזר בתשובה והוא חטא והוא שיקר וכו' וכו' וכו', אתה לא יכול לדעת. שאבא זו כבוד אחר. בדין אין ברוח הקודש. לא זה אין ברוח הקודש, זאת אומרת, התורה קבעה שאי אפשר לחזור בו, בשום אופן שבעולם. כן. לא בשמיים היינו. השבת קראנו בתורה, וילך איש, ויצא בין אישה ישראלית. אומר רש"י, מאיפה יצא? מבית דינו של משה. שמע, רש"י מספר לנו בית דינו של משה. מה זה מעניין אותנו? אלא מה מספר רש"י? ויצא בין אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי. הבן הזה, אמו שלומית בדברי למטה דן, היא נבעלה לגוי. זה מה שכתוב שם בפסוק. ואיפן כו וכו. משה ראה מה שעשה זה, רצה פה להרוג את החבר שלו, וגם מה שעשה, זאת אומרת, במקרה, יש שם שני מקרים, משה רבנו. אחד, ראה גוי מכה יהודי. הגוי הזה היה מטעם המלך, מכה את היהודי שיעבוד בנוגס. אז מצד אחד שם את היהודי לעבוד פה, והלך אל הבית שלו ובעל את אשתו. זה ואיפן כה וכה, ראה מה שהוא עשה בבית, וראה מה שעשה בשדה. לכן הרג אותו. אז מאותה ביאה שהוא בא עליה, התעברה שלומית בדברי בבן הזה. עכשיו, אף אחד לא יכול לדעת דבר כזה. למה? יש לה בעל. הבעל מגיע הביתה, כלל בידינו, אפילו שיש נבלה לאחר, הבנים כשרים, לא ממזרים, למה? רובי להיות אחר הבעל. אז מספר רש"י כך, האדם הזה, הילד הזה בא לבקש משבט דן, שיתנו לו חלק, לקבוע את אהלו בשבט דן. לא נתנו לו, הלך אצל משה רבנו, משה רבנו ראה ברוח הקודש, שהוא נולד מן הגוי. על פי דין תורה, הוא כשר. משה פסק על פי רוח הקודש.
עכשיו, אפשר לפסוק ברוח הקודש? אי אפשר. אבל משה רבנו הצוען את השאלה הזאת, למה? מה טענה? למה אי אפשר לספר ברוח הקודש? כי לא בשמיים היא. משה רבנו הכל מביא מהשמיים. כל התורה הביא לנו מהשמיים. כשבנות צלפחד באו לבקש שירושלמו אמר, ויקרב משה את משפטן לפני השם. פרשת בעלותך שנקרא עוד מעט עוד שלוש שבועות, שם כתוב שבאו אותם אנשים אמרו למה ניגרע לביתי קריא בקומן השם. מה אמר להם משה? עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם. משה כל דבר שואל את הקדוש ברוך הוא. זה עוד עניין, אבל מה שהוא ראה ברוח הקודש, כן? הנה אותו דבר גם כאן. לפרוח שם פי השם, אצל משה רבנו אין את הטענה שלא בשמיים היא. כי כל דבר הוא הביא לנו מהשמיים. לכן ברש"י מדגיש, מכאן יצא מבדנו של משה. פסק דין כזה יכול לצאת רק מבדנו של משה רבנו. כן. אז מה זה דין אחר? אז לא תמיד מאמינים לאחרונים. בהזמה תמיד מאמינים לאחרונים ומאנישים את הראשונים. זה ההזמה. שואל מה ותארת פסולי עדות למה לי? מה הוא דתימה? כי אז אין בתר רוב דעות לחומרה ולכולה. לא כמה שמלן, שולחים בתר רוב דעות, בין לכולה, בין לחומרה. משרבו הרצחנים, גלתה הסנהדרין ישבה לה בחנות. וגם כעוד דבר, הפסיקו להביא עגלה ערופה. תנו רבה, משרבו הרצחנים, בטלה עגלה ערופה, לפי שאינה באה אלה על הספק. משרבו הרצחנים בגלוי, בטלה עגלה ערופה. תמיד ידעו מי הרוצח. התיקים של המשטר היו מלאים, יודעים בדיוק איך להגיע לרוצח בקלות. כן. אז מה הסברתי עכשיו? מתי יש עגלה ערופה? כשלא יודעים מי הרוצח. משרבו הרוצחים בגלוי, בטלה עגלה ערופה, יודעים מי זה הרוצח. משרבו הנואפים, בטלו המים המרים. תנו רבן, ונקרא איש מעוון, בזמן שאיש מנוקה מעוון, המים בודקים את אשתו. אין האיש מנוקה מעוון, אין המים בודקים את אשתו. ואומר, לא אפקוד על בנותיכם כי תזננה. מה היא ואומר? וכי תמעבון דידי אין דבני ודמנתה לא, תשמה, לא אפקוד על בנותיכם כי תזננה ועל קלותיכם כי תנאפנה. וכי תמעבון אשת איש אין אבון לפני עלות השמה, כי הם עם הזונות יפרדו ומקדישות יזבחו. מאי ועם לא יבין ילבט, אמר רבי אלעזר, אמר רבי נביא ישראל, אם אתם מקפידים על עצמכם בעיני עריות, מים בודקים נשותיכם, ואם לאו, אין המים בודקים נשותיכם. זה מה שהוא אמר, כיוון שרבו עוברי עבירה, ואז אם כן הבא שמביא את אשתו הוא עצמו גם בעל עבירה, לכן המים לא בודקים, לכן פסקו המים המרים. רש"י אומר רש"י, הנה שנייה שנייה, מנוקה מעוון, מה שאתה שואל, מנוקה מעוון ניאוף באישה אסורה לו, בין מזו שנסתרה בין מאחרת. עוון של בני עבודותיו שהם גם כן נואפים, הייתי אומר אינו מונע את אשתו מלהיבדק, כן? האיש בסדר, אבל הבנות שלו, הבנים שלו לא בסדר. האם המים יבדקו? תלמוד אמר לא אפקוד לבדוק את הנשים, ומה טעם? למה לא אפקוד? על בנותיכם כי תזננה. כשהבנות גם כן פרוצות, אז המים לא בודקים את האישה. אז אם כן, זה מובן עכשיו מה שאמרה המשנה, משרבו המנאפי, המים לא בודקים. אז לכם, בשביל מה להביא אותה לכהן? אם הוא קינא לה, היא נאסרת, ודאי. כמו שאמרנו, למדנו, כל פעם שאת סוטה למדנו ככה. אדם שמטרה באשתו, בפני שניים, כן? מה זה סוטה? מטרה בא בפני שניים, אל תדברי עם איש פלוני. ובא אפילו עד אחד והעיד,
שהיא נסתרה עם אותו פלוני, נכסה איתו למקום סתר ושהתה כדי טומאה, באותו רגע היא נאסרת על בעלה. הדבר היחיד שמתיר אותה לבעלה רק המים המרים. אם מאיזו סיבה שבעולם היא לא יכולה לשתות, הפתרון היחיד זה לגרש אותה מביתו. זה מה שכבר אמרה, אפילו שהאישה נקייה, אפילו שהאיש נקי, אבל הבנות מופקרות, אז גם... זה אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם לא מחנכים את הילדים שלכם... לא, זה תלוי בהם, זה ודאי טענה על ההורים, שלא חינכו את הבנים. זה לא סתם. טוב, אי אפשר לחלק את זה לפרטים, אתה אומר באופן כללי. לא אפקוד על בנותיכם כי תזננה, כי יכול שאתם אשמים בכך, בדרך כלל. את אשתו? לא. ברגע שהוא התרה בה, וברגע שהיא נסתרה, היא נאסרה עליו. מה מתיר אותה לחזור אליו? רק המים. אין מים, לא יכול להחזיר אותה. לא תקבלו את הפרס הזה, מה זה לא אפקוד? זה פרס, אמרנו, זה מתנה שאתה נפש השם בבר ישראל. איך אומר הקדוש ברוך הוא? בזכות שאמר אברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר, זכו בניו לעפר סוטה. זאת אומרת, זה לא חלק מתרי"ג מצוות גרידא. זה דין של זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. בזכות שאמר אברהם אבינו, אנוכי עפר, זכו בניו לעפר סוטה. שאם אישה לא נהגה בצניעות, ויש חשש שנתמת, אז אי המים יבדקו אותה, יכול להחזיר אותה לביתו, אבל אם לא רואים לכך, אז אין את המתנה הזאת. אז יהיה מוכר לגרש את אשתו. זה מה שכתוב כאן. עוד פעם, אמרתי לך, זה בדרך כלל תלוי בהורים. כמו שהגמרא בסוכה, הגמרא בסוכה אומרת שהייתה הבת של בילגה, בילגה. היה משמרת בילגה, אחד מהכבדת משמרות של בית המקדש. אחת מהמשמרה, בת אחת מהמשמרה נכנסה למקדש, נכנסו היוונים, ואחר מצאת איזה יווני אחד, הוציאה את הסנדל שלה והקטה על המזבח, ואמרה לוקוס לוקוס, זאב זאב, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל, והיא אתה עומד עליהם בעצרתם. בגלל משפט אחד שאמרה אותה בת, על כל משפחת בלגה כנסו אותם כנס. כמה כנסות יש שמה שנתנו להם, שגמר בשביל אחת, כונסים את כל המשפחה. אז הגמרא אומרת, השפה שהאדם מדבר, או למד, או מאבא שלו, או מאמא שלו. ובשביל אבא שלו ואמא שלו הורסים את כל בית אב הזה של הכהונה, עונה הגמרא, אוי לרשע, ואוי לשכנו. אז אם כן, כנסו את כולם בשביל שפה אחת שהיא דיברה. כל שכן, כן. טוב, אז או אבא או אמא. אבל האמא לא משפחת דיגה. המשפחת דיגה באה מהאבא. בסדר, אני אומר. אבא, אמא, אישה, בעלה, בנים, בנות, זה שגמר אומרת פה, הכל. משפחה אחת, זה הכל. כך אומר, או מהאבא, או מהאימא. אני יודע למה לא רצה לשאול, כי שאלה זה המון פעמים. ואתה שאלה גם על ישמעאל אותו דבר, וגם על עשיו. ואני, אם אני אראה לך כמה מאמרים בזוהר, מה כתוב על עשיו וישמעאל, אז הקושיות שלך יהיו הרבה הרבה יותר חזקות, וגם לי מאוד קשה, ואני לא מבין. יש שם דברים קשים מאוד להבין, איך הזוהר מעריך, למה יצא עשיו מיצחק, וישמעאל מאברהם,
ובאמת משם, מה שאתה שואל תמיד, כאילו נגזר עליהם להיות רשעים. זה קשה להבין, זה מאוד קשה. הרבה מלמד את הזוהר הזה, וקשה מאוד להבין, כאילו עשיו, בדרך כלל המאמרים אומרים ככה, שבאברהם אבינו היה חלק רע. לכן נולד ממנו ישמעאל, שישאוב ממנו את כל הרע, ורק אחר כך יוולד יצחק, אחר כך יוולד יצחק, ויצחק יהיה זך ונקי. אבל גם יצחק לא היה זך לגמרי מצד אמו. לכן נולד עשיו גם כן, שעשיו ישאוב את הרע, אז כי אם הוא שואב את כל הרע, אז מה רוצים ממנו? טוב, אמרת לך, זה מה שאתה שואל תמיד, בחלק הזה מאוד קשה להבין. גם על עשיו וגם על ישמעאל, כן. מה זה? בפוטנציאל, כן. הנה, ניסים רוצה לתרץ, עם כל זה שהיה עם כל הרע, הוא יכל לתקן את עצמו אם היה רוצה. טוב. מצד מה? אולי. משירה הוא בעלי הנאה, כן? היום קוראים לזה נהנתן. משירה הוא בעלי הנאה, נתעוותו הדינים, ונתקלקלו המעשים, ואין נוח בעולם. כן, משירה הוא בעלי הנאה, נתעוותו הדינים, נתקלקלו המעשים, ואין נוח בעולם. אומר רש"י, אין נוח בעולם. התעוותו הדינים, מתוך שהם בעלי הנאה, כן, הדיינים בעלי הנאה, אין מטריכים עצמם לעיין בדין. לעיין בדין זה עבודה מאוד מאוד קשה. אז לא אין לכוח. ובאיסור ויתר להורד הציבור. ומתוך כך נתקלקלו מעשיהן. וכיוון שכן, אין להקדוש ברוך הוא נחת רוח בעולמו, ואין עולמו נוח לו. זה העצלות. כשאדם עצלן ומתעצל לעיין בהלכה הרבה, אז זה מביא להרבה מכשולים, זה מה שהוא אומר. משאירו בעלי הנאה, זה אני אומר על הדור שלנו, הדור שלנו מלא הנאות, מלא ממתקים, מלא טיולים, מלא זה, מלא זה, והצעירים קשה להם ללמוד. ואז הרבה עוזבים. משאירו בעלי הנאה, תעבטו הדינים, כגלו המעשים ואין נוח בעולם. משרבו רואה פנים בדין. זאת אומרת, מה זה רואה פנים? בא לו הקרוב שלו לבית הדין, בידיד שלו, אז מהווה את הדין כמה שרוצה להטיב עם קרובו. בטל לא תגורו, ופסק לא תכירו, לא תכירו פנים במשפט, לא תגורו מפני איש, ופרקו עול שמיים, ותנו עליהם עול בשר ודם. זה עניין שאמרנו. מרגע שהוא רוצה בטובתו של חברו, אז הוא מעוות את הדין. משרבו לוחשי לחישות בדין. אומר רש"י, עורכי הדיינים מתלחשים עם הדיינים. יש שיתוף פעולה בין עורכי הדין לדיינים. לפתוח להם פתח בזכותו של זה ובחובתו של זה. זה מה שהוא אומר, אותו דבר גם מעוותים את הדין. רבה חרון אף בישראל, ונסלקה השכינה, משום שנאמר, בקרב אלוהים ישפוט, אם שופטים כדין, השכינה שורה בישראל. שופטים שלא כדין, אין השכינה שורה בישראל. אומר רש"י, שעל הטיית המשפט חרון אף בא לעולם, שנאמר, אם ענה תענה אותו, שמוע ישמע צעקתו וחרה אפי וכו' וכו'. נותנים מוסר לדיינים, מה אתה רוצה? בסדר, נותנים להם מוסר. נותנים להם מוסר. גם הם צריכים מוסר. אז אומרים להם, תראה מה זה, זה לא משחק ילדים, זה דבר חמור. כן, משרבו אחרי ביצעם ליבם הולך, כשהם נמשכים אחרי הבצע, דיין מקבלים שוחד, רבוה אומרים לרע טוב ולטוב רע.
את הרשע מזכים, ואצרה את הרשע ואת הצדיק מחייבים. משרבו אומרים לרע טוב והטוב רע, הוי הוי בעולם. אז רק צרות באים לעולם. אז אמרתי, אם הדיין הזה רשע ואיבד את הדין, עוד פעם, זה... אבל היום זה בידו עכשיו, נו. אז הוא, יש לו את הבחירה לעשות דבר רע, נכון? מה אתה שואל, מה, איך יכול להיות שהוא יצא עד הזה חיים בדין? השם בא עכשיו דרכים להחזיר לזכאי את מה שהוציאו ממנו. איך אומר הקדוש ברוך הוא, לדיינים, כשאתה מחייב מישהו בדין, אתה לא מחייב אותו, אתה מחייב אותי. אתה דן אותי, למה? כי אני חייב להחזיר לו. אומר השם ברך, אם הדיין מוציא מהזכאי שלו כדין, את מי הוא דן? את הקדוש ברוך הוא. כי השם ברך הרי, כמו שאתה שואל, איך יכול להיות שהזכאי יצא חייב בדין? אלא השם ברך משלים לו מה שהדיין לקח לו. אז הוא יקבל מה שחסר לו. אבל הדיין הזה ייתן את הדין. שוצאים בן אדם שלא כדין. אבל השם ברך ישלים ודאי לאותו האדם הזכאי שהדיין חייב אותו להוציא ממון שלא היה צריך להוציא. אז השם ברך ישלים לו. אז אומר לו השם ברך, אותי אתם קובעים. אותי אתם דנים, לא אותו. ברוך ה' אלי העולם, אמן ואמן. רבי חיים נשם הרצאה הקדוש ברוך הוא שמח ועצמדו. יגיד תורה ויאדיר. אמן. אמן יהיה שמר הבן ברכה לעולם ולעולם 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 ולעולם. מי תרומה ונושא בי את אדם ואת הנביא שם שמרו. אמן. אמן.